בית הקברות הצבאי בבאר שבע, ופתאום אני רואה כאן את ה... זה נקרא קריות, אבל הרבה, הרבה קריות. אני לא יודעת אם זה בגלל מה שקורה עכשיו בעוטף עזה, אני מקווה שלא, מכיוון שכל קרית כזו מסמלת אדם שנהרג. זו החלקה הצבאית, אלה הקברים החדשים, מה שקורה עכשיו, אוקטובר 2023, לדיראון עולם. עכשיו הכל כל כך שלב, היו לוויות אתמול, שלשום, לפעמים שתי לוויות ביום. שומעים אצלי בבית את מטח היריות הכבוד. הנה הכנות לקברים. אני לא יודעת אם לאנשים שכבר נהרגו, אני מניחה שלא. בכל אופן, כבר מכינים, חופרים קברים, מכינים את הקריות, וזה לא ייגמר. זה ייגמר אך ורק שמדינת ישראל תחליט להגיע להסכם, להידברות עם האויבים שלנו. אויבים, לא טרוריסטים, אויבים. שלום עכשיו, כדי שלא יהיו יותר קברים אחר כך. לא אצלנו ולא אצל האויבים שלנו. 50 שנים למלחמת יום כיפור. ככה זה נראה לפני שמכניסים את ארונות הקבורה. זו הבנליות של המוות, מוות מיותר, אם רק היינו משכילים לדבר, להגיע להסכם.